Look at me, I'm a beautiful creature. I don't care about your modern time preachers. נטע ברזילי וחברי המשלחת הישראלית שאיתה עבדו קשה מאוד לקראת הביצוע האמש בחצי גמר האירוויזיון, ובסופו של דבר העפילו לגמר בקלות יתרה. אוקיי. בקהל בליסבון הייתה נוכחות ישראלית לא מבוטלת, אבל שימו לב איך כל הקהל, גם מהמדינות האחרות, שר עם נטע בקולי קולות את כל המילים בעל פה. הרגשתי שזה צצת אטום גרעינית שרה. היא כל כך מדויקת, הכל נכון, הזוויות צילום, ההתייחסות שלה למצלמות והאנרגיה שלה והשליטה בכל, היא הייתה פשוט יוצאת מן הכלל. אני אהבתי אותה כל כך. האופוריה של מעריצי התחרות מישראל נמשכה כל הלילה בליסבון, והבוקר כבר החל ערוץ הסרטון הזה, שבו רואים את ברזילי מחליקה במדרגות בירידה מהבמה אמש. נרגיע ונאמר שתוך שניות ספורות היא כבר עמדה שוב על רגליה, ולכו תדעו, יש כאלה שאומרים שזה עוד עשוי להביא למזל. תשמע, נורא התרגשתי, פתאום כאילו, היה לי איזה רגע משוחרר, שכאילו, עלינו לו כבר, והיה איזה רגע שכאילו, הרדנו במדרגות, ואני אומרת, וכל אנשים יודעים את הצרחות, ואתה כזה, לא! התרסקות מטורפת, והכל כוכבת צריכה ליפול מתישהו. נכון לעכשיו ישראל מתנדנדת באתרי ההימורים בין המקום השלישי לרביעי. במקום הראשון נמצא השיר של קפריסין, שנראה לטענת רבים כמו חיקוי חיוור של ביונסה, אבל בשביל האירופאים זה כנראה מספיק טוב. ברשת כבר החלו לצוץ הממים על המהפך הזה. I think the competition is getting stronger and stronger this year, and there is a lot of good songs this year. So 2 weeks ago I would say Israel is winning Eurovision. At this time I'm not sure about that. I think the general consensus here in Lisbon is that she probably won the semifinal last night. And if she repeats this on Saturday, she is definitely one out of maybe 4 or 5 acts that can win this. בינתיים נטע ברזילי מתעלמת מרעשי הרקע ומבהירה שלצד הרצון לתת את ההופעה הטובה ביותר במוצאי שבת, היא לא ממש מתכוננת לזכות במקום הראשון. The placing doesn't matter to me. I want to do an amazing job. I want to inspire as much as I can to reach as many hearts as I can. And if I can do it, it would be amazing for me, and for me it's winning. That's it.